טוב, חריש. שתבח שם עולד. חריש, ערב טוב, קל, קדוש. בעזר השם יתברך בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל, ברשות מורנו ורבנו, הרב, שככה הוזמנו לכאן כבוד גדול, באמת באמת קטן בפני גדול, תלמיד בפני רבו. ראשית אני מתוודה, אני מתבייש לדבר בפני אדם גדול כמו הרב, אבל ככה מצורך, ככה מיכה אמר שהוא חבר ילדות שלי, לא רק חבר, הוא גם רבי מיכה זה אח. ספר לכם משהו, הרב זיגר, אני רוצה לספר לכם איזה משהו קטן שתבינו מה זה החברות שלי ושל מיכה. אני רוצה שתבינו שרבי מיכה זה לא, הוא לא זכה סתם להיות רבי מיכה אמר. האיש הזה עבר הרבה בחיים. הוא עשה הרבה בחיים. אבל עם כל מה שהוא עשה, היה לו סממן אחד שלא תיקח ממנו, זה כבוד. הוא ידע לכבד אנשים. יום אחד, אתם לא תאמינו, היה לו איזה קטע לא נעים בכביש עם אבא שלי. אני לא שוכח לו את זה אף פעם. היה לו קטע, אבא שלי שיהיה בריא, קווקזי, עצבני, על כלום. עכשיו זה, בתור ילד, תמיד היה לו טוב. תמיד. מיכה תמיד היה ילד טוב, גבר, מוערך, אהוב. והיה סיטואציה, אז מיכה יצא מאוד, אמר לו, תקשיב. ככה וככה וככה, אבא שלי אמר לו, ככה אמר לו, תקשיב. אתה אבא של רונן, רונן זה כמו אח שלי, מה שתגיד אני מקבל. לא משנה מה היה, סליחה. נכנס לאוטו, אבא שלי נכנס לאוטו, לא נרגע. הוא הגיע לאבא שלי הביתה, הגיע, אמר לי, רונן, אני אוהב אותך. אתה יודע, אצלנו יש קווים אדומים, זה עד אבא, זה עד האנשים האלה. גם אם הוא הבין אותי לא נכון, אני רוצה לבקש סליחה עוד פעם. אבא שלך זה אבא שלי. אמרתי לו, מיכה, מה קרה לך? אבא שלי אוהב אותך כמו בן. אז אבא שלי, אבא שלי תופס קריזה כל רבי. אז הוא אמר לי, לא משנה, תופס, לא תופס. אבא שלך זה אבא שלי. ודע לך, אדם אני לא שוכח לו. וזה זה בעצם המהלך הזה, זה מיכה אמר. יודע לכבד אנשים. יודע לתת כבוד. שאמרו לי, מיכה אמר חזר בתשובה. לא הזיז. לא הייתי מופתע. אם הוא לא יחזור, מי יחזור? אם לא אנשים כאלה, איזה אנשים? והיום אחרי הרבה הרבה שנים, אחרי חברות של 30 ושנה, שמעבר לחברות ואחים ומשפחה בדם, שגם אבא שלו ואמא שלו זה כמו הורים בשבילי, ואח שלו אבי שיחק איתי ביחד. אז באמת, מיכה אולי קטן מני ביום אחד, אבל מיכה בשבילי זה אח לכל דבר. אז אני באמת רוצה להגיד תודה רבה גם על ההזמנה של השיעור שהוא הזמין פה ערב, ונתרם הערב, אז אם מגיע, אני מגיע. רבי מיכה אהוב שלי, אתה יודע, ככה, עברתי בשיעורים האחרונים כמה נושאים. ובאו לי אתמול, אמרו לי, טוב, תלמוד תורה כנגד כולם. יש מעלה יותר חשובה מתלמוד תורה? יש משהו אצל הקדוש ברוך הוא יותר משמח מלימוד תורה? אמרתי, כן. אמרו לי, מה? אמרתי, בשיעור מחר בחריש. טוב, עברתי עוד כמה שאלות, עוד כמה רגעים, כבוד הרב. ואנשים באו ואמרו לי, דיברו איתי על כל מיני נושאים, ואני ככה, באמת קטונתי מכל מלמדי השכלתי, אני לומד מכל אדם ואדם, ושאלו אותי שאלות, ואחרי ששאלו אותי, אז יצאו כמה תקצירים על עניין של שירים. אז אמרתי, רבותיי, אתם אולי לא יודעים, אבל שירים, בכל דבר שבקדושה שהוא יש בו עומק והוא חשוב, יש לו צד שני, שהוא כמו שהוא כל כך חשוב וקדוש, יש לו גם את התאומה שהיא יכולה להפיל את האדם. אז באמת מצאתי מחנה משותף גם למשהו שהוא בדרגה אחת מעל תלמוד תורה אפילו. והוא בדרגה כזו גבוהה שהוא בעצם או שתיקח את זה למקום הכי תמה או שהכי קדוש. וזה המעלה שאם היינו מבינים אותה, אם היינו חיים אותה, כל מה שהיה עובר עלינו לא היה עובר עלינו, היה עובר לידינו. יש הבדל בין עובר עליי לעובר לידי. עובר לידי, לא מעניין אותי. עובר עליי, לפעמים זה לא יוצא ממני, ואני נשאר בתוך זה, ונשאב לתוך זה, והסיטרא אחרא הכי גדולה, כך כותב רבי נחמן ברסלב ליקוטי מוהר"ן. אין נחש יותר גדול בעולם מנחש וזוהמת העצבות. ובדור שלנו, אני רוצה להגיד לכם משהו, אני לא בן אדם מנווה שחורות, אבל אנחנו רואים, איך אמר לי ירון אילן, אמר לי, פעם הוא שמע שיש מושג כזה, ירידת הדורות. אז אני אמרתי לו, ירון, אהוב שלי, זה לא ירידת הדורות?
זה נחיתת אונס וצניחת הדורות. אנחנו פשוט סונחים מיום ליום לרמה של... אני לא יודע מי שמח היום. ואם יש מישהו ששמח היום, ודאי לי שהשמחה שלו היא לא שמחה אמיתית, כי יש שמחה אחת. יש שמחה אחת אמיתית. יש מצווה גדולה להיות בשמחה. אומרים רבותינו, מה זה מצווה גדולה להיות בשמחה? רבי נחמן שאמר, מצווה גדולה להיות בשמחה, אומר רבי נחמן, זה לא מצווה להיות שמח סתם. אומר רבי נחמן, השמחה הכי גדולה באה בעקבות המצווה. מצווה גדולה להיות בשמחה. אם אתה חי את המצוות, אתה עושה אותם מתוך שמחה, אתה תהיה בשמחה תמיד. אומרים רבותינו, שמחה זו המצווה הכי גדולה שיש בתורה. וכנגדה העצבות שהיא מרה שחורה, שיכולה להפיל את האדם לשאול תחתיות, וכתוב בגמרא ערכין י' א', תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה. אנשים לפעמים חושבים אני עובד את השם. אנשים חיים בנדמה לי, רבי מיכה, אני עבד השם. אומרת הגמרא, אמר רב מתנה, איזו עבודה היא שבשמחה. זה אומר שירה. מי שעובד את הקדוש ברוך הוא מתוך שירה, תמיד שמח, תמיד מבסוט. שום דבר לא מזיז אותו, וזה מעלה קשה. זה אחת המעלות הכי קשות בעולם. להיות בשמחה תמיד, היום כל דבר אדם נשבר. אני אומר לכם את זה, אני אומר, השיעור הזה הוא גם בשבילי. שלמד את השיעור הזה ושמעתי וקראתי והוספתי, והשיעור הזה הוא גם בשבילי. לפעמים עוברים דברים על בן אדם, הוא נופל לעצבות. דע לך, עצבות זו תחילתה של מרה שחורה של כל העבירות בעולם. אמר מתנה אומר דע לך, איזו עבודה היא עבודת השם בשמחה, זה עבודה שאומר אותה בשירה, שמח, יש לו שמחה תמיד. אתה רואה עולם שלם היום עצוב, עצוב, כל העולם היום כדורים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, פסיכופטים, כולם פסיכו, כולם עם כדורי רגיעה, כדורי דיכאון, כדורי זה, אתה רואה לכדור כתוב לך אבי ביטר. הדר, לכדור כתוב לך משה כהן וליאת בנאי ודואל, כולם בדיכאון. אומרת הגמרא, אם אתה לא שר לי, אומר הקדוש ברוך הוא, לא תשמח אצלי. אם אתה לא תשמח בעבודת השם, אתה לא תהיה שמח, הכל יהיה לך מר. אומר דוד המלך, שפתי רננות יעלל פי כמו חלב ודשן. אומר שפתי רננות יעלל פי, אומר, אבא, אני דוד, מודה, יש לי שמחה בעבודה, כמו השמחה שאני אוכל סטייק על הצלחת. תראו, אדם בא לאכול ארוחת צהריים, מה זה צהריים? מהבוקר, עבד או למד, בבוקר טעם איזה יופלה, מהיופלה הזה משך עד שערה בצהריים לא אכל. פתאום הוא רואה סטייק אנטריקוט פרימיום, יש את הבדץ, מה זה אובי, משויש, טוב, אני הייתי רעב, רואה משויש, יושב על הצלחת, איזה מבסוט, נותן ביס, כפרה בן חמו, שלומי הזה, אז זה מפנק בסטייקים, שטבח שם עולד. אומר דוד המלך, אני כמו חלב ודשן, כמו שאני שמח. באוכל, דע לך אבא, אני שמח בעבודת השם שלך. דע לך שאני שר לך אבא, שפתי רננות שאני מתחיל לשיר לך, לא שונה לי השיר שלך, שאני שר לך, משאני אוכל סטייק שלך. לא שונה לי. יש אנשים אוכלים סטייקים מבסוטים, שיר טיפ. אומר דוד המלך, אני הטיפ שלי והשמחה שלי, זה לפתוח את הפה ולשיר לך. אולי נשיר איזה שיר רבי מיכה? מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. אז באתי למקום הכי עצוב, אני רואה. מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה. אומר הבית שמואל מסוכוטשוב, תשמעו מה אומר הרבי, אומר דבר כזה, אומר חלב ודשן, מתי היו מקריבים? בבית המקדש. האם יש בית מקדש? אין בית מקדש. אומר, אז איך נקריב חלב ודשן? איך נביא לקדוש ברוך הוא מאכלים?
אומר הקודש קודשים יסוח חוצוב, אומר כמו שבזמן בית המקדש היו מקריבים קורבנות והיה יוצא שפע גדול מזה, אומר היום אין בית מקדש, אומר ומה שמביאים עם ישראל לקדוש ברוך הוא זו שירה, מה שמביאים לעם לקדוש ברוך הוא זה שיר, אומר זה יותר גדול מקורבנות. שאתה מביא לקדוש ברוך הוא שיר, כאילו הקרבת קורבן. שאתה שר לקדוש ברוך הוא שירה בשמחה, כאילו עשתה קורבנות. אתה רוצה שפע? תתחיל לשיר. איך כך כתוב? איך יש לשיר זה? ליבי ובשרי ירננו. אומר, אומרים רבותינו, אתה רוצה להיות בשמחה? צמח את הבשר שלך, ואת הלב שלך במה? לרנן. יש לך עכשיו עצבות? אל תיפול אליה. שים איזה שיר, הוצא החוצה, תתחיל לשיר לקדוש ברוך הוא. דוד המלך התבזה שהתחיל לשיר. מיכל בת שאול ראה אותו, מה אומרת עליו? מה נהיה, אתה ברסלב? מה זה, השתגעת? מה יש לך כיפה של ננח? אומר הקדוש ברוך הוא, דוד נשאר שמח עד יום מותו, כולל ביום מותו, ובטח ובטח אחרי יום מותו. שאין יהודי, תראה מה אומר הרבי מסוכות, שאין יהודי, אפילו גויים, מניחתם כי שם תפילים. תהילים. יש גוי, גוי, אני מכיר, יש לו תהילים. אחמד היה קבלן באולגה, אחמד, הבחור ערבי. היום אומר לי, אתה יודע מה סוד ההצלחה שלי? אמרתי לו, מה? תהילים. תהילים! באתי למוסקבה, רוסים. מה מחזיקים בכניסה במקום מזוזה, מה הם שמו בדלת? גויים, תהילים. למה? דוד אמר לך, ליבי ובשרי ירננו. אבא, אני לא משנה מה עבר עליי. הלכתי, לקחתי דף, את, כתבתי לך, מזמור לדוד. מזמור. מזמור. שיר למעלות. הללויה. שיר למעלות. אבא, מזמור. הבן שלי רודף אחריי. בן רודף, במקום שתיתן לו איזה... אבא, אבא, זה מבורכו מפני אבשלום. זה אני כותב לך תודה שהבן שלי רודף אחריי. אומרת הגמרא, תראה מה זה דוד המלך. על כל צער עשה שמחה. ומי שצייר אותו על זה שהוא שמח, יצטער כל ימי חייו. מיכל בת שאול אומרת, הגמרא נתקללה שלא נולדו לה בנים מעולם. יש מחלוקת בגמרא, האם נולדו לה או שהיו לה, נולדו לה ומתו. אבל לא זכתה לבנים. למה? את ציירת הבן שלי שהוא שמח, לא תשמחי בבנייך לעולם. איזה מעלה זו השמחה. לפעמים אתה אומר, על מה נתנדור? על מה נעשה? מה? איך? אומרים רבותינו, תשמח. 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 אתה לומד תורה, תשמח. אני רואה לפעמים אנשים, באמת אני אומר לכם, אני נכנס לפעמים לכל אל פה, כל אל שם נכנס, ככה לפעמים יש לי שאלה לרב זה, לרב זה, לפעמים נכנס, אני רואה אנשים יושבים על הספר, ומבוס, מבוס. אין לו עוד צבוח. ואני אומר, תראה מה, זה הדבר הכי קדוש בעולם, יש לו מתחת ליד. הדבר הכי מתוק בעולם יש לו בסטנדר, והוא מבוס. אדם לומד תורה, אני והבן שלי הקטן ליד, כפר עליו, ילד בן 12 וחצי. שבת למדנו, 3 שעות, 2.5 שעות למדנו, גמרא. למדנו ככה, פלפלנו גם בקידושין, פי א', עמוד א' וב', וגם למדנו גמרא בבא קמא, י' ז', ט' ז' וי' ז'. על העניין של המיטה של חזקיהו המלך שנפטר. הילד כל שנייה צמרמורות, התחלנו לשיר, לרקוד, לשמוח. אמרתי לו, כפרה עליך אבא, תגיד לי, ליד אבא, תגיד לי, אהוב שלי, יש יותר שמח מהתורה? אמר לי, אבא, את האמת אני אגיד לך, יותר כיף מהפורטנייט. יותר כיף מהפורטנייט, אבא. לפחות הייתי מסול, אמיתי. אמר לי, אבא, יותר טוב מכל המשחקים שיש, וזה אבא, הכי כיף שבעולם, אבא, מה אני אגיד לך? אמא, זה. אתה מחזיק ספר, תשמח. יש לך כיסוי על הראש, תשמחי. יש לך כיפה על הראש, תגיד תודה. אתה בן תורה. אתה מקיים את המצוות. הצנועה, תשמחי. תעלי שמחה. אתה יודע מה זה בן אדם עצוב מהמצוות? איך אמרתי פעם למישהו, אם אתה עצוב בתפילין שלך, עתידים התפילין שלך להיות מונחים בארון. אם אתה לא שמח בהם, אתה לא תניח אותם. אתה לא תניח אותם. מצווה שאין איתה שמחה, אין היא מצווה. אתה לא תקיים אותה בסוף. אתה רואה תפילין, אתה אמור להגיד, אבא, כמה תודה שאתה זיכית אותי להניח תפילין.
כמה תודה, כמה תודה, כמה תודה שזיכית אותי להניח תפילין. רבי מיכה, אתה זוכר לפני שאתם, לפני שהיה את המעבר של מקדונלדס והיה טקס טק של אשכנזי, אתה זוכר? אשכנזי היה ממול מקדונלדס, לא, אשכנזי היה איפה שמקדונלדס היום, אחר כך הם עברו לזה, תל חנן עברו, אתה זוכר אשכנזי? הוא נפטר. אתה זוכר את אשכנזי? הוא נפטר. אתה יודע, אני זוכר ממנו, היה אז חנן, מנהל התחנה, תחנת דלק, זה לא תשכח אותו אף פעם, ואני בגיל 12 הייתי כבר שם, עובד שם וזה, והייתי מנקה חלונות ותורד בן 12, לעזור להורים להביא פרנסה. אני לא אשכח את זה, יום אחד נכנסתי לטקס טק, לפני שהוא עבר. זה היה לילול נשמתו של אשכנזי. אני לא אשכח את זה. עכשיו, אנחנו, אתה יודע, לא תמיד חיבבנו אותו. אבל יום אחד נכנסתי אליו, אני לא אשכח את זה. הוא עמד, הוא היה איש כזה, אתה יודע, ככה, קיסריה כזה, ויום אחד אני ככה אמרתי לו, אתה יכול ככה לעשות לי ככה וככה? אז אמר לי, דע לך, שאתה מבקש, תחייך. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אם תחייך, לא משנה, אני אוכל, לא אוכל, אני אעשה לך, אבל תחייך. לא תחייך, גם אם אני יכול ותבקש, לא תקבל. אני לא שוכח את זה. אתה רוצה משהו, תחייך. קודם כל תחייך, מה אתה בא? שומע, אפשר, מה? תחייך! אני אתחיל לשמוע אותך. אחר כך תבקש. אתה מתפלל, תשאיר, תשאיר, תשאיר. תשאיר, איך אומרים על משה? אז ישיר משה. משה היה מגמגם? כבד פה ולשון. ולמה אתה לא קורא אף פעם בתורה שהוא גמגם? שום פסוק בתורה לא כתוב, שום דבר. הכל חלק, למה? אז ישיר משה. כי כל התורה שכתב משה רבנו, כתב מתוך שירה. לכן אין בה גמגום. יניב משיח זמר מגמגם. פעם שמעת אותו עם מיקרופון יוצא לו גמגום? לא, למה? כי אתה שר. תשיר לא תגמגם. כל מום שבעולם האווירה, השמחה. אדם שמח ויש לו מום של גמגום, כבד פה ולשון. הוא בא להגיד אבא, אומר אבא שעתיים. תגיד אבא בשירה. אבא, למה שרת? תתחיל לשיר. אני רוצה אותך מזמר. אני רוצה אותך שר. אומרים רבותינו, מה זו שמחה? זו שירה. מה אחרי שירה? כן, שירה. היום יש אירוע בלי שירה? היום מישהו עושה חתונה בלי שירה? חתונה בלי שירה זה הלוויה. היום מישהו עושה בר מצווה בלי שירה? היום מישהו נוסע באוטו אין שירים? יש היום איזה משהו משמח בלי שירים? המקום היחיד שאסור בו שירה זה אבל. אם אתה רואה אדם שהוא לא שמח, הוא כמו אבל, אומרת הגמרא. אם אין בו שמחה, סימן שהוא באבלות. אם הוא לא שמח עם מה שיש לו, סימן שהחיים שלו זה, למרות שהוא לא באבל, הוא יושב כאילו אבל הוא. אין לו שמחה. ומקום יחיד שאסורה בו השירה לאדם שרוצה להביא שמחה זה אבל. באבל אסור לשמוע שירים. אסור לשמוח. אתה לא שמח? לא צריך לחכות שמישהו ייפטר. אתה לא שמח, אתה באבל, אומרים רבותינו. אתה לא שמח, אתה באבל. כי אין שמחה ללא שירה. כל דבר יש שיר. תראה סרט, בלי שיר, בלי מנגינת רקע, בטמן קופץ, לא אכפת לך לאן הוא יגיע. אבל אם יש הלאה, אתה בתוך הסרט. למה? עולם הנגינה, אומר הבעל שם טוב, זה עולם הגבוה ביותר בכל העולמות. לכן ממוזיקה אפשר ליפול וממוזיקה אפשר להתעלות. שאלה מה התוכן שאתה שומע. תראה דור שלם, דור שלם בדיכאון. כל השירים, אל תעזבי אותי, אל תקחי לי, אל תלכי לי, אם תלכי לי. כן, יום אחד ישרה לו את החיים שלי. ביום השני, כשתפרק. דוד המלך אומר לו, אבא, אני בכל סיטואציה שרתי לך שירים. אני בכל סיטואציה, אני זימרתי לך, אבא. אני שרתי לך שירים. דוד המלך אומר את הגמרא, היה יושן ומעל ראשו מה היה? לא שמה ישראל, לא חמסה, לא עין, לא סרט אדום.
לא מפתח! לא! מעל ראשו של דוד המלך אומרת הגמרא, היה מונח כינור ונבל. אבא, איך שאני מתעורר, אני ישר לוקח, מנגן לך. אבא, אני כל החיים שלי זה רננה. סבתי רננות. הכיף שלי לשיר לך זה כמו הכיף של אדם רעב לאכול סטייק. כמה שמחה צריך? כמה שמחה צריך בעולם? אומרים, כל העמים תיקו כף, הריעו לאלוהים בכל רינה. מה הבנתם מזה? רבי מיכה, מה הבנתם מזה? כל העמים תיקו כף, כל העמים חו כפיים. הריעו לאלוקים בכל רינה. מחיאות כפיים זה דבר יפה. אתה רוצה לשמח אותי? תתחיל לשיר. תתחיל לשמוח. עבר לך עכשיו משהו, צא למרפסת אבא. מי ייתן לי עבר קיונה, העוף הציון הקדוש אומנה. מי ייתן לי עבר קיונה, העוף הציון הקדוש אומנה. לא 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 אומן. גם לילה שאין אומן השנה, לא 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 לא. אומר הקדוש ברוך הוא, העמים תיקו כף. הם נחמדים שטוב להם. העמים, כל העמים שטוב להם, God, thank you, God! God bless America! אתה רואה את המפסידים, אין God. דונלד טראמפ נצח, God bless America. הם מבסוטים, כל הבקר, יש אלוקים, למה? ניצח, נחמד לו. אומרת הגמרא, אבל העם היהודי שרים להשם גם שרע להם. זה הגדולה של העם היהודי. להבדיל מהגויים, הגויים שרים שטוב להם. העם היהודי מתחיל לשיר שרע לו, למה? כי אם שר מתוך שרע לו, סימן שהופך את הרע לטוב לו. אין רע. אם אתה יודע מהרע לעשות שמחה, אני אהפוך את היגון והנחה לשמחה וססון ועיקר. לפעמים אני רואה אנשים, אני גם על עצמי אומר. אתה בעצבות. סגור טלפון. נתק את עצמך מהעולם. צא לאיזה יער. לך לברטה. בוא. אתה צורק ברטה, זה כבר לא כפר ערבי כפרה עליכם. זה חצי מהמדינה בברטה, מה קרה לך? מה להם, ברטה זה נהיה חצי ישראלים. מה ברטה, מה זה ברטה? אבל למה אמרתי לך, נתק את הטלפון, צא לברטה? ברטה אין קליטה. מניסיון. צא, לך, לך, אדר, כפרה עליך, אדר, החלוץ האגדי של הפועל חדרה. צא, תגיד אבא. אלא, נמאסתי כבר. אתם יודעים, לפעמים אני רואה אנשים, אין להם כלום. כלום. אתה מרחם עליו. אתה אומר, מה, תראה, פה זרוק, וזה שם, זה באוהל מול הים. נדע לך, הוא באוהל מול הים אצלנו בחוף הדייגים, הוא יותר שמח מכל אלה שיש להם בתים. למה? מה עשה מוזיקה? פסוט, רואה את הגלים, גל רודף גל. תאיך הוא היה עם הקדוש ברוך הוא, עובד את השם במקום הזה. ותאיך אחד שיש לו בית, ויש לו הכל, עובד את השם מתוך שמחה כאילו בים. כל מה שהיה עובר אליו כמו גל. לא רואה. כל גליך או משבריך, עליי עברו, ואני, מה אני? מבסוט. אומר הקדוש ברוך הוא, עם זו יצרתי, לי תהילתי יספרו. אני אתכם בראתי מסיבה אחת, שלא משנה מה אתם עוברים, תספרו כמה אני גדול. איך תספרו? תשאירו שירים. תשאירו לי. שירו לו, זמרו לו. אומר הקדש ברוך הוא, כולם מקלסים אותי. כולם שרים לפניי. כולם עושים לי מזמורים. כולם באים, אומרים לי, הללויה, הללויה. יום ראשון, כן, מייקל ג'ורדן, ליברון ג'יימס, כל האלה, בריינט כבר לא כאן, אבל יום ראשון עומדים בכנסייה ושרים לו, הללויה, הללויה, הללויה. אומר השם, כולם שרים לי. כולם פותחים בזמרה אליי. אבל אני מבקש שירים שלכם. אני מחכה לשיר שלכם. אני מחכה שתפתחו את הפה ותגידו, אבא, אין עליך בעולם. אמא לפי
תהילתך ימלא פי, תהילתך ימלא פי, תהילתך כל היום תפארתך. La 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 אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר דוד המלך, שירו לו, שירו להשם שיר חדש, שירו לו, זמרו לו, הללו בטוב ומחול, אז ירננו הצייר. אומר דוד המלך, אתה רוצה שכל העולם יזוז בשבילך? תתחיל לשיר, תתחיל לזמר, תתחיל לרקוד, תתחיל לשמוח. כל הבריאה תזוז בשבילך. אתה רוצה שכל העולם יזוז? אתה רוצה ניסים? לא, תרגן לי איזה בבא! איזה חרת. הרואה בגופיות. לא! לא, זה שבא אליו, אומר דוש לכאבים בחזה, הרופא אמר לי, אומר להם את זה שאני אראה. מה, אתה לא רואה? לא, תורידי, אני אראה. לא! לא, מהסוטים האלה, המשוגעים האלה של הדור. החולים האלה, מקבלים, לא! אתה רוצה ישועה? אתה רוצה נחמה? אתה רוצה שינוי של הטבע? אתה רוצה שיתהפכו היוצרות? אתה רוצה הגורל להתחלף? שירו לו, זמרו לו! אתה רוצה אני אחד? תתחיל לשיר. תתחיל לשמוח, אבא, תודה. תתחיל לשיר לי. אבא, כל מה שאני עובר, תודה רבה. אז ירננו הצייר, כל הבריאה תזוז למענך. איני חפץ, אומר הקדוש ברוך הוא, אלא בקילוסם של ישראל. כולם שרים לי, אני רוצה את השירים שלכם. אני רוצה אותך עם הקושי שלך, ככה כמו שאתה, עם הניסיונות שלך, עם הקושי שלך, עם הרמה שאתה עובר, עם זה שלא הולך לך, והניסיונות כבר גמרו אותך, ואתה בא לך למות, ואתה אומר, די, די, עוד פעם, די, די, אני כבר לא יכול. אתה יוצא החוצה, תופס פינה, אתה אומר, אבא, אני אוהב אותך. אתה מתחיל לשיר לו. מתחיל לשיר לו. הוא אומר, השם דע לך, אני שמח בך. אין מי שאני שמח בו יותר ממך. איך עכשיו שרים בסליחות? מה שרים? אל רחום שמך. מה, אתם לא עושים סליחות כפרה? מה קרה? מה אנחנו אומרים? מה אנחנו שרים? ביום כיפורים מה אומרים? מה אנחנו שרים כל? מה אנחנו בוכים כל היום? אל רחום שמך, אל רחום שמך. זה נראה לי שואים פה אייל גולן כפרה, מה זה? זה לא ראשון. אבל יש פה צה. אנחנו שרים אל רחום שמך? ערך אפיים שמך, חנון שמך. באיזה יום שרים את זה? ביום שהקדוש ברוך הוא מוחל עוונותינו? כן או לא? מה זה ימי הסליחות? מה זה ימי הכיפורים? תחילת עוונות! מה עושים תחילת עוונות? שרים! אומר הקדוש ברוך הוא, אל רחום שמך, אל תשר לי! למה תשר לי? כי רק השיר רק מוחלת. רק בזכות שתשר לי אני אמחל לך. אתה תגיד לי, אל רחום שמך, אין לך פעם שמך. לך, לך, לך לכנסייה. יש לך כיפה, אבל אתה דרוזי. לך, לך. למה אני מוכל לך ביום הכיפורים? למה יום כיפור אני אומר לך? יאללה, חדש. לך תאכל שווארמה, לך. לך, תרעב, לך. לא יוצא כיפור, כבר שתי סיגריות, כזה ביד, ישר לשאולי. מה קרה לך? איך אני עשיתי אותך שאתה עכשיו חדש? מה עשת ביום הכיפורים? שרת לי. זכות ששרת לי, מחלתי לך. כל היום.
יום הכיפורים שרים, שרים. כמעט כל התפילות, שרים, שרים. מביאים פייטנים באלפי שקלים. למה? כי אם לא תשיר, מי ימחה לך? אם לא תשמח, איך אני ימחה לך? אתה מזמר לי, אני מוכר לך. לפעמים אנשים לא מבינים, למה אני שר? תראה מה, זה לא אוכל, לא שותה, למעשנים לא מעשן, לא משחק סנוקר, לא כלום. טלוויזיה סגורה, סגר לא סגר, אני גם ככה סגור, שום דבר. אני בקושי יושן, ואני קם מתפלל, וכל הזמן רק שר. ואתה שר, אתה שר, ואתה לא מבין למה אתה שר. אומר השם, אתה יודע למה אתה שר? כי אם לא תשיר, מי ימחל? בגלל שאתה שר ואתה שמח עם כל הקושי, תעניות, סיגופים, זה אסור, זה אסור, לגעת אסור, זה אסור, שום דבר, הכל אסור, ואתה שר לי, מחול לך. אתה יוצא מבית כנסת? פקח. תן לך דוח. אתה אומר, אבל התפללתי. אתה לא עושה לך לב? אתה לא יהודי? מה, למה אתה אומר שלא יהודי? מה, אתה חייב לראות פה אדום צהוב כפר. זה לא, אתה לא אוטובוס. אתה לא תרשום לי! אני כבר רשמתי. סטטוס הזה! אין את זה, זה נגמר. שיהיה לך לתרופות הילדים שלך! שהבן שלך יגום... אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא היית בבית כנסת, אתה היית במסגד. אתה, הכיפה שלך זה כיפה לא של יהודי, זה כיפה של מוחמד. כן, אתה חסר לך מכנס טיטול, שפם ואתה דרוזי. כן, אתה, אח שלך זה ניקוס ורטיס. קיבלת דוח, תשמח! אם לא תשמח, תבכה, אם תבכה, תיפול לעצמות, תקלל, תהרוס את עצמך, את האחר, תשמח. תחייך. יודע מה זה לתת לשוטר נשיקה על 1,000 שקל קנס? אתה יודע מה עשית לו? גרמת לו לירורי תשובה. עוצר אותך, נאמר לך, אתה אומר לו, נגעתי בטלפון שנייה, נשבע לך עם אמא שלי ואמא שלך. אני בקבר של דודה שלי שאין לי אותה, וגם אין לקבר על בית. אבל אם אתה שקלת להביא לי דוח ובלבך להביא לי דוח, מת השם. אתה נשק אותו, חבק אותו, אומר לו, קורונה, לא קורונה, אני מת עליך. זה הוא מסתכל עליך, שיבוש. הוא עושה לך ככה, אחי, אם לא הייתי כותב, לא היית מקבל. חדרת לי לבי. אומר לו, גם אתה, עוד שנייה אתה רוצה לדייט איתו. אתה יודע מה עשית לו? אבל מעבר למה שעשת לו רבי מיכה, כפר עליך, מה עשת לעצמך? הוכחת להשם, זה לא הוא, זה אתה! אומרים רבותינו, חסד ומשפט השירה. אבא, שאתה עושה איתי חסדים, אני שר. שאתה עושה איתי משפט, אני שר. שאתה נותן לי מתנה, אני שר. שאתה נותן לי דוח, נשאר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שלי. אם בטוב וברע אתה שלי, אתה שלי. עשית לי טוב, אבא, נשאר לך. אבא, גם שפעת אותי עכשיו למשפט, וואי וואי וואי, כנס, דוח. אומר השם, עכשיו תשאיר לי. עכשיו תשאיר שלי. אקום להודות לך על משפטי צדקיך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתקום בבוקר, תגיד לי תודה. כואב לך, טוב לך, רע לך, סבבה לך, תקום להגיד לי תודה. מה אומרים על הבוקר, משפט ראשון, מה אומרים? מודה אני לפניך. ראית? לא מברכים, לא כלום. מילים ראשונות שיוצאים מהפה, מה הם? מודה אני לפניך. מה זה מודה? אומר רש"י, לשון שמחה. אני מודה לך. צמח. ומי ששואל, איך זה יותר מתלמוד תורה? אז תשמעו. אמר רבי שמואל בר חנינה, כל קילוס וקילוס שישראל
מקלסים לקדוש ברוך הוא, הוא יושב ביניהם. שמעת איפה השם נמצא? אדם פותח ספר, מאז שנחרב בית המקדש, אין הקדוש ברוך הוא מניח עצמו אלא בדלת אמות של הלכה. אדם פתח ספר, השם נמצא על הספר איתו. אה? אומר הקדוש ברוך הוא, פתח את הספר, אני מניח את הראש על הספר. תת לי קרית שתבח שמה. אבל אתה יודע איפה אני נמצא? בין לבין מי אני נמצא? שתיים יושבים, איך אני נכנס באמצע? ששרים לי שירים. לשם אני מגיע. זה יותר מתלמוד תורה. פותחים ספר, מתחילים לשיר לי. מקודם נחתי על הספר. עכשיו אתם שרים לי, עכשיו אני ביניכם. אני כבר לא נח, אני צוחק איתכם. אני שמח איתכם. שתיים שרים לי, אני נמצא ביניהם. למה זימון זה בשלושה? אומר הקדוש ברוך הוא, תראה איך אני שמח. שלושה מוחות? שלושה מוחות. שונים זה מזה. פרצופים שונים זה מזה. השקפות שונות זו מזה. קולות שונים זה מזה. אבל עם אותו עוד היה למלך אחד. שרים לי אבא, שאתה זן את הכל. מסכימים איתי שהכל ממני. שם אני נמצא. שמחים. יש כאלה אוכלים, שבעים, בורחים. יש כאלה מברכים. שם אני נמצא. כמה חשוב השמחה. כמה ניסיונות אנחנו רואים, כמה ניסיונות כל יום. יש כאלה 500 פעם ביום. יר הקדוש ברוך הוא, אני בוחן אותך בדבר אחד. האם אתה שמח? אם אתה שמח בהכל, טוב לך, טוב לי. אתה שמח. ואתה קדוש, יושב תהילות ישראל. קדוש ברוך הוא יושב ומחכה שנעלל אותו. שנשמח. אבא, תודה. קשה לי, אבל תודה. כואב לי, אבל תודה. אני רוצה להתחיל לשיר לך, אבא. כן, אני כבר בת 40, לא עברתי, מחפשת זיווג, לא מוצאת, לא מוצאת, לא מוצאת, בולבלת, לא יודעת מה לעשות, לא יודעת, כבר לא יודעת. אומר השם, לא יודעת, תתחילי לשיר. שימי את הצר הבית בפינה, תתחילי לשיר לי, תתחילי לרקוד, אבא, תודה. אבא, תודה, אם הייתי מתחתנת עוד פעם גירושים, טוב שלא התחתנתי, אבא, עשתה בשכל. תודה. היה איזה אחד, רציתי אותו, הוא רצה אותי, לא יצא. אם היה יוצא, השם ירחם, היה יוצא משם. טוב שלא יצא. אבא, תודה. היי, תודה. אני מכיר אנשים נוסעים באוטו של מיליון שקל. אתה מסתכל על מה שלומך? אני מכיר אותך? טוב שלא, ביי. יש אנשים נוסעים על אוטו שנת 88. ובשביל לעשות, לנסוע קדימה, מכניס רוורס. כן, אין לו באוטו מזגן, יש לו מעברר. כי עד היום יש לו קלטות. הוא שומע רדיו. הביטוח עולה יותר מהרכב. החליף 4 צמיגים, ערך הרכב עלה פי 2. כן. הלך לו מצבר, שווי הרכב, חצי רכב עולה מצבר. אתה רואה אותו יושב באוטו, רבי מיכה, מבסוט. מסתכל עליו, אומר לך, כפה. זה לא נשמע, כפה. השתבח שמולד. מה אתה כזה מבסוט? הוא אומר, מה לא להיות מבסוט? לפני יומיים הייתי הולך ברגל. היום יש לי אוטו. מבסוט. אומר, הקדוש ברוך הוא זה שלי. זה טוב לו. זה טוב לו. הוא טמבל מיליון שקל. שומע הכל דרך הפלייקר. כל דרך הפלוטוס. למה מבסוט מכלל? יצאתי עם איזה שיעור, רבי מיכה, היה בדרום, אמרה לי איזה צדקת אחת, אמרה לי, דע לך הרב, אני יוצאת ממקום של עבירה. כל הזמן שאני יוצאת במקום של עבירה, אני רוצה להתוודות, אני יוצאת מדיסקו, מבר, יוצאת מאיזה מקום. דע לך הרב, אני מתוודה, מודה. אני יוצאת משם, עם כל מה שחוויתי, ראיתי ועשיתי, אני מחכה לשמוע שיר קדושה שאני אוהבת.
אני שמה אותו באוטו, שמה את זה עם הכבל מהטלפון לתוך הרדיו דיסק, אני נוסעת הביתה מהמועדון עד הבית. אני נשבעת חרא ואני יושבת באוטו, אני בוכה. אני שומעת את אהבת השם שיש בשיר, ואני בוכה ואני שואלת מתי הקדוש ברוך הוא יזכה אותי להיות קרובה אליו. היא אומרת, כל השמחות שראיתי, יש לי חברות עשו סמים, יש לי חברות מחליפים גברים כמו גרביים, יש לי חברות עפות באוויר, יש לי חברות... אני סתם נגררתי להיות שם, שמעתי, הייתי קצת רקעתי, קצת שתיתי, הייתי נכנס לאוטו בוכה. הייתי אומר לה, ומה, מה המסקנה שהגעת? היא אומרת, הגעתי למסקנה שהשמחה בעבודת השם, זה השמחה האמיתית בחיים. אני רק מבקש שתתפלל עליי, לחזור בתשובה. תראו אותה היום, שנתיים, שלוש בתשובה, כל שידוך שיוצאת, אומרת לא. אני אומר לה, למה לא? עד שאני לא אקבל את הבעל המושלם. אני לא, אני רוצה בעל, שמחת חיים. אני רוצה אחד שמת על הקדוש ברוך הוא. אחד שאבא, זה הכל בשבילו. שאני אראה אותו שבורא עולם לפני הכל, אני אחטוף אותו. כי אם יש אחד שיודע אבא שבשמיים, זה הכל, אני לא דואגת ממנו. אומר לה, ועד אז, היא אומרת לי, יש לי שמחה. אני מסתכלת על המראה, אני אומרת, פלונית, את צנועה. פלונית, היום לא יסתכלו עלייך. פלונית, היום לא יערערו עלייך. פלונית, היום את לא שותה, את לא מאשנת, את לא מבוישת. אומרת, הרב נשבעת לך, רק מנסתכל במראה, אני שמחה. רק מזה אני מאושרת. סתבין. איזה דרגות יש היום. אומרת, אני שמה שיר באוטו, אני מרגישה את השם איתי, אני מתחילה לשיר. פחדת שלא יראו אותי, יחשבו שאני טמבלית. יגידו, זאת השתגעה. אבל גם לא אכפת לי. איפה שהיה נראה נורמלי, הייתי הכי משוגעת. היום המקום הכי נורמלי, שיחשבו שאני משוגעת. זה המקום הכי נוח בעולם. השם יתברך. אומר בעל היסוד ושורש העבודה, הרב דיסקין, כותב, מי שאומר את המילים, אלי אתה ועודיך. אבא, תודה. אבא, אלי אתה ועודיך. אומר הרב דיסקין, זוכה לומר את זה, מתוך הלב, מתוך שמחה, מתוך כוונה, דיו שימות באותו רגע, הלוואי ימות. ראית מה מאחל הרב דיסקין? אומר אם אתה שר, אלי אתה ועודיך, אלוהי הרוממך, אלי אתה ועודיך, אלוהי הרוממך. כולם ביחד, ו... אלי אתה ועודיך, אלוהי הרוממך, אלי אתה ועודיך, אלוהי הרוממך. כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו. אומר הרב דיסקין, אם אתה שר את זה, ואתה שר מתוך שמחת הלב, מתוך הרגש, אני מאחל לך שתמות באותו רגע. למה? אומר, כי בטוחני אני שמלאכים יקנו בך. כי מי שמודה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אלי אתה ועודיך, אלוהי והרוממך, אבא אתה אלוהים שלי, אבא אני שמח בך, ואני מעלל אותך, ואני מרומם אותך. אם נפטרת, בי נשבעתי, אומר הרב דיסקין. אתה טס לגן עדן. גן עדן. שווה למות. ככה שווה למות.
אתה רואה אנשים פה בוכים, כל היום בוכים, בא לי מישהו, הרב, תעבוד אותי. כמה זמן הייתם ביחד? שבועיים, באמא שלך. יש נשים אחרי 10 שנים לא בוכות כמוך. לא, הנשמה שלי. תגיד, את מבינה בנשמות את? לא, אנחנו משורש. באמא שלך, את פעם ראית גזע? איזה שורש? אומרת לי, הרב, נשבעת לך באלוהים, איזה אלוהים תשתגי! ומי יודע? לא תישא השם, השם לא שם! אומרת, אני יודעת, אבל שמו אני צריכה. איזה שמות? לא, אנחנו בשמות מתאימים. מה השם שלך? לצורך העניין, גילה, ושמו לירן. ומי אמר שאתם מתאימים? כתוב בהורוסקופיה וטלסקופיה, תגידי, את טמבלית? אני מכיר שמוליק ודנית מאושרים. מכיר שמוליק ודנית? השם ירחם. גיהנום מעליך על שתיים. לא, הרב, אני חייבת, אני חייבת, אני חייבת. על מה את בוכה? אני רואה לפעמים, אני עומד עם בחורים. איך הרב, שמעי, הלב שלי, אני לא יכול בלעדי, אני לא יכול הרב, אני לא יכול, אני אמות. אני תולה את עצמי, הרב. אני אומר לו, למה אתה תולה את עצמך? אני לא יכול בלעדי, הרב. אני כבר לא יודע איך עדיף, כדורים או חבל. אמרתי לו, אם איך שאתה נראה כפרה עליך, עדיף כדור 9 מילימטר, מה אני אגיד לך? מה יש לך? על מה אתה בוכה? חיים שלי. יא לב שלי! איך הלב שלך, מאיפה? יש כאלה משוגעים. הוא אומר, איך אני אחיה בלעדיה? כל הגוף שלי יקעקו עם השמות שלה. אתה יודע, אתה טמבל. מה עשית? מה אתה? אומר, כן, פה כתוב שרית חיים. שרית, שרית היא לסרה. מה תגיד לי, אתה פיקאסו, לא היה לך מקום לצייר שטויות. למה אתה בוכה? אברכה את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. אברכה את אדוני בכל עת. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להיות מבורך בכל עת? תמיד תהילתו בפי. תהלל אותי, אתה תהיה מבורך. תפסיק לבכות. אני יודע, קשה, בוכים, אבל יש זמן לבכי, איך אומרת הגמרא? 3 ימים לבכי! גם אדם נפטר, 3 ימים בוכים, אחרי זה אל תבכה. אם תבכה ותמשיך לבכות אחרי 3 ימים, אתה תבכה כל החיים. בסדר, כואב, בוכים, חלס. את הימים של הבכי תעבור. עכשיו תתחיל לקבל, להבין, תתחיל לעלות, איך? אברכה את השם בכל עת. תמיד תהילתו בפי. אבא, תמיד אתה בפה שלי. תמיד אני בפה שלך, אתה מבורך. קהל קדוש חריש, שתמיד נהיה שמחים. שתמיד נהיה בשמחת חיים. שתמיד נשיר שמח בני בחלקך. שמח בני בחלקך. לא תיקח גם את שלך. השמחה תחייך, העולם לפניך. מה הבנו? שמח בני בחלקך. קודם כל שמח בחלק שלך. יש לך חלק. קודם כל שמח בו. כי למה? כי לא תיקח מה שלא שלך. אתה תיקח רק מה ששייך לך. במקומך יושיבוך, שלך יתנו לך, בשמך יקראו לך. אז מה אתה? למה לא נתנו לי? למה הוא קיבל? למה אני לא? למה הוא כן? למה לי פחות? טמבל! שמח בחלקך! כי לא תיקח את מה שלא שלך. ואם תהיה כזה, השמחה שאתה שמח בה, היא תחייך. אתה יודע למה? כי אתה שמח בחלקך. והיא תחייך, ואתה איך תראה את העולם? לא מאחוריך, לא מצדדיך, לפניך. אתה רוצה לראות את העולם לי? אתה רוצה לראות את העולם מלפניך? אתה רוצה עתיד? רוצה תקווה? רוצה ראש קדימה? רוצה עתיד? שמח בחלקך. אבל תשמח. שמח. אין לי, שמח. יש לי, שמח. טוב לי, שמח. רע לי, שמח. עבודה גדולה זו. אבל היא עבודה שאם אתה עובד אליה, היא שווה. אומר הרמב״ם הקדוש. ואין לאל עליון חפץ בתחתונים. הקדוש ברוך הוא לא חפץ באף אחד פה, שלא תחיו בדמיון. הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, רוצה אותי, צריך אותי, טמבל. אין לקדוש ברוך הוא חפץ בתחתונים. מלבד שידע האדם ויודה לאל שברו.
אומר, רק תדע דבר אחד, בן אדם, תודה לקדוש ברוך הוא שברא אותך, ותשמח בזה שאתה עדיין חי. אם אתה חי, אתה יכול לתקן. ואם אתה יכול לתקן, אתה הכי שמח בעולם. זהו. יש לי חפץ, אומר השם באחד כזה, שיש לו שמחה בזה שהוא קם בבוקר, והכוונה שלו עכשיו להסתכל קדימה, לתקן את כל מה שאהביתי, חטאתי, פשעתי. תשמח. כל הזמן באים אנשים, הרב, אני מזל שינחס. אין לי מזל. לא הולך לי. נחס. בטח שאתה נחס. אתה אין 12 מזל, אצלך אין 12 מזלות, יש לך מזל 13, נחס. אתה יש עוד חודש בשבילך במזלות, בהורוסקופיה, נחס. אתה הבאת על עצמך, נחס. איזה מזל, תשמח. יש לך אבא, אמא, יש לך דברים, תמצא את הטוב, תשמח. אומרים רבותינו, והבכיין לא מתקבל אצל הקדוש ברוך הוא. על שבוכה מואס בו השם יתברך. אתה בכיין? טוב, בכית עם ימיים שלוש, חלאס, תמשיך לבכות, אני לא רוצה אותך. לא רוצה אותך, בכיין שכמוך. קחו את כל הזמרים של הבכי, מי רוצה אותם? אפילו הקדוש ברוך הוא בעט אותם. אפילו זמרים, תראה, תבדוק את זה. תראה את הזמרים שכל החיים הכניסו אותם לדיכאון. מי שומע עליהם? איזה זמרים אתה שומע עליהם? אלה שמשמחים. משמחים. תמיד שמחה, שמחה. שמחה. תהיה בשמחה. רוצים לבוא לשם? איך כתוב? בואו לפניו? ברננה. אתה רוצה לבוא לשם? אני רוצה שתבוא אליי. תנאי אחד. תבוא לפניי ברננה. תבוא אליי שאתה שר. תהיה דוד, משה. שמעתי אותם? כן. למה? שרו לי. שירו לו, זמרו לו. תשיר. רבי אלעזר אסכרי, תלמיד הארי הקדוש, הוא אמר דבר נכון לסיום. לסיום תבינו איזה חוכמה היו ברבותינו. הוא אומר, דרך החושק לשורר. עכשיו יש גבר ואישה, אוהבים אחד את השני. כן, אין פה ילדים, נכון? אין פה ילדים, לא. יש פה ילדים? אז אני אשתמש במילים יותר. אומר רבי אלעזר אסכרי, אומר דרך החושק לשורר. גבר אוהב את אשתו, אוהב אותם. מרוב שאוהב אותה אין לו קול. יש לו קול, השם ירחם. אם הוא עולה לרדיו, אפילו הרדיו מת. אבל מה הדרך שלו להראות אהבה? התחיל לשיר לשירים. כן, אתה רואה, לפעמים ילד אוהב את אמא שלו, לא יודע להגיד לה איך הוא אוהב אותה. מה הוא שולח לשיר? אמא, דנני, נני, ננה. אומר לה, אמא, אני מקדיש לך את השיר. לא יודע לשיר, אבל השיר הזה בשבילך. שומע עם אמא שלו את השיר, בוכה. אמא, תודה, אני יודע. תחיל לבכות. למה אומר רבי אלעזר אסכרי? דרך חושק לשורר. תראה, אדם פתאום זכה באיזה זה, מתחיל לשיר. והזה מתחיל לשיר. יש לו, יש לו מרוב האהבה שיש בו, מתחיל לשיר. אומר, אוהב את הבת שלו, שר לשיר על בת. אוהב את אמא שלו, שר לשיר על אמא. אוהב את אשתו, שר לשיר אהבה. אומר, וכיוון שאהבת יוצרנו נפלאה לנו מאהבת נשים, מי שאוהב בלב שלם, איך אני יודע? שאני רואה אותו שר לקדוש ברוך הוא. הוא אומר, איך אני מזה אוהב השם? אם אני רואה אותו יוצא ליער ומתחיל לשיר לאבא שירים. אז אני יודע שזה יש לו אהבה לקדוש ברוך הוא. כשאני רואה גבר אוהב את אשתו, אני רואה איך הוא שר לה. אבא אוהב את הבת, אני רואה איך הוא שר לה. הוא אומר, ושאני רוצה לזהות אהבת השם, אני מחפש לראות מי שר לו שירים. זה ככה. ככה אומר, תלמיד הארי הקדוש הרב אסכרי. שירו לו, זמרו לו. זהו, שנים מהבנים האלה. ראו בנים? אנחנו חושבים, ראו בנים את גבורתו. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. שים לב, הכל שירה. שים לב, כל המילים שירה. שמת לב? ראו בנים את גבורתו, שיבחו ועודו לשמו.
רוצה לראות בנים גיבורים? רוצה להיות גיבור? רוצה שישמעו אותך? תתחיל לשיר. שיבחו שבח והודיה. תתחיל לשיר. משה ובני ישראל. אך, תתחיל לשיר. למה הוצאתי אותם ממצרים? למה משה ובני ישראל? משה הישר, עם ישראל הישר איתו. הוצאתי אותם מגלות לחירות. מעבדות? מעצב לשמחה. למה? שירו לי, שירו לי. זמירות, תשבוכות, תהילות? ליל עליון. חריש. הלוואי נקיים את השיעור הזה. הלוואי השיעור הזה יתקיים בנו. הלוואי הוא בעזרת השם, כל מה שלמדנו כאן, נזכה לא רק שלמדנו, אלא גם לקיים. שבעזרת השם, באמת נצא מכאן עם שמחה וססון ועיקר. ושבעזרת השם, באמת, באמת, אני רוצה להודות לבית כנסת פה, לרב זיגדון, שבאמת, באמת, היה לי הכבוד שישב כאן לכמה רגעים והיה צריך לצאת. אני מודה למקום הקדוש והכיף היה לדרוש פה, במיוחד השיעור הזה על שמחה. הייתה פה שמחה גדולה מבחינתי. היה לי שמח גם בשיעור וגם בלב ובנשמה. אני מודה פה לאחי שלא באמת, לא בגלל שאני גדול ממנו במשהו, גדול ממני בהכל, אבל אני גדול ממנו ביום אחד בגיל. אז אני מודה פה לאחי הקטן ביום אחד, שהוא גדול בעיניי, רבי מיכה אמר, שארגן ודאג לשיעור הזה שהתקיים כאן. באמת מגיע לו כל הכבוד. אז בעזרת השם, כל השיעור הזה, רבי מיכה, למי מוקדש? אברהם אביב. לרפואה? להצלחת. אברהם אביב בן דליה. ולאחותו זרע של קיימא דניאלה? בת דליה. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהיה כאן. בכל הברכות כולם. כל אשר תעשו תצליחו. נשים שצריכות זיווגים, עוד השנה בעזרת השם. גברים זיווגים, עוד השנה בעזרת השם. מה? זה מה שעכשיו הביאו לי? מה? יש... תביאו פתק, אני יודע, כל הפתקים בכותל. קהל קדוש, הערב הזה נמשך עד חצות, וגם יהיה פה סליחות בעזרת השם, אז תישארו. ויש פה עוד פתק, זכות השיעור תהיה בעזרת השם גם לפרי בטן של עדן עדנה בת ליאנה ולליאן בת גילה אסתר, שתצא מהמקום שנמצאת בו ותחזור הביתה במהרה. אמן ואמן. קהל קדוש, תודה שבאתם. תודה שהייתם, היה לי באמת שמחה איתכם. שאת השיעור הזה ניקח איתנו לכל החיים. הדר ירקובובסקי, אהוב שלי, אחי אהוב, שבעזרת השם את השיעור הזה ניקח באמת לססון ושמחה ועיקר. גברים אחים שלי, נשים אחיות שלי, שבעזרת השם ניכנס כבר מעכשיו, עוד בימי אלול, כבר להיות שמחים. בראש השנה, להיות בשמחה. כל חגי תשרי בשמחה, וככה כל החיים שנשמח בזכות התורה. התורה היא האור הכי גדול, והיא הססון והשמחה בעיקר. שנשמח מתוך שמחת התורה, שהיא שמחה נצחית. מה אהוב שלי? הצלחתו של תום יצחק. תום יצחק, השם יברך אותך צדיק. שיהיה לך הצלחת בידי. איך היה השיעור, בסדר? כן? תודה רבה. איך היה השיעור? כן? תודה רבה. אני ממש מודה לכם. חריש. אני, יש לי עוד נסיעה, שלומי דקה בבית. אבל את האמת, שלומי עושה קילומטראז', השתבח שמו ליד, אילן, אני חוזר לגן יבנה. אני, יש לי הנחה, אני פה, חדרה. קהל קדוש, אהובים, היה לי תענוג איתכם. ברוכים תהיו. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033. מי שרוצה לקבל את ה-USB שעוד מעט יצא, MP3. עם כל השיעורים של החצי שנה האחרונה שהיה בתקופת הקורונה, תקצירים, צחוקים, דברים שנגנזו מהשיעורים, שיעורים מלאים, סדרה על סוגי אהבה, אהבת השם, אהבת בני אדם, אהבת ההורים, כל ארוחות צדיקים בשער אהבה שם מופשט ומפורש. מי שרוצה לקבל את ה-MP3, 054-556-0628. קהל קדוש, חריש ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.